אני יודע למה בישראל אף אחד לא רוצה לצאת פראייר. בכל שפה אחרת, כשאתה משקיע בלקוח שלך זמן, מאמץ ושיווק, אתה אומר I am working on this client, וזה נתפס כדבר חיובי. אתה מקדם תהליך, מלווה אותו, פועל עבורו. אבל בתרבות הישראלית משהו השתבש. אני לא יודע אם זה קרה בשפה שלנו או בגישה שלנו, אבל רק אצלנו כשאתה אומר אני עובד על הלקוח הזה, זה נשמע כאילו אתה עושה עליו קומבינה. מה קרה פה? איך משפט תמים כמו לעבוד על לקוח הפך לביטוי עם ניחוח פלילי? אז כן, אני אגיד את זה. אני עובד על הלקוחות שלי. כן, כן, אני עובד הרבה על הלקוחות שלי. אני מתווך נדל"ן שמוכר הרבה דירות בתל אביב. כשאני אומר שאני עובד על הלקוח שלי, זה אומר שאני נפגש איתו, מדבר איתו, מבין את הצרכים שלו, ואנחנו עובדים יחד על התהליך המורכב הזה שנקרא מחירה של נכס בתל אביב. זה ליווי, זו שותפות, זו מחויבות, ולא פחות חשוב, אני מגן על הלקוח שלי מפני קונים לא רציניים ועסקאות מסוכנות. זה לא שאין נוכלים בישראל, יש, אבל הנוכלים האלה לא עובדים על הלקוח שלהם, הם פשוט מרמים אותו, וזה הבדל גדול. אז אולי הגיע הזמן להכשיר את הביטוי התמים הזה, אני עובד על הלקוח הזה, ולתת קצת מהפרנויה של הפראייר הישראלי, ולתת קרדיט אמיתי לאנשי המקצוע שמסביבנו, מתווכי נדל"ן, עורכי דין, סוכני ביטוח, שפשוט עושים את העבודה שלהם כמו שצריך ודואגים ללקוחות שלהם. אז אם אתם רוצים למכור דירה בתל אביב, תשאירו כאן שם וטלפון, ואתם יכולים לסמוך עליי ולדעת שאני עובד על הנכס שלכם, ואוטוטו תהיה לכם עסקה.